המחבלים עצרו את הרכב, ירו עליו. הוא הגן בגופו על ליה הקטנה. והמשיכו לנסוע. ליה ראתה את אבא שלה, מתבוסס בדמו, הבינה שהיא צריכה לצעוד חזרה. אנחנו רואים בסרטון שהיא צועדת לבד לאוטו שלהם. הנכדות שלי נאלצו לראות איך אבא שלהם נרצח, איך רוצחים את אמא שלהם, וזה הבילוי האחרון שלהם על חוף הים. ימי אושר האחרונים. זאת התמונה האחרונה שלי איתם. שהלכנו לחגוג ליום הולדת לליה הקטנה, בת 3. אני זועקת לעולם. אל תשבו בשקט, אל תיתנו לזה להמשיך. כי היום זה אצלנו, מחר זה אצלכם. אם תיתנו גיבוי למפלצות האלה, החמאס והג'יהאד האסלאמי. אני לא רוצה לקבור עוד אנשים.